מה קורה חברים? כאן בסרטון חדש של המשחק מיני ספיידרמן. מיני ספיידרמן. תקשיבו, בן דוד שלי ואני פה, אז תקשיבו, זה משחק ממש כיף. כן, זה אחלה משחק. אנחנו עושים תחרות, מי שמצליח להגיע לסוף ראשון מנצח. אז תנו בלייק, אני ממש רוצה, תירשמו לערוץ, כולם לערוץ שלי. כן, תירשמו לערוץ של ליאל, The Lion Games, ואל תשכחו גם להירשם לערוץ שלי. לערוץ שלו פשוט, הערוץ של דוד שלי הוא פשוט אחלה, אתם לא מבינים. יש לו סרטון של פורטנייט, ומי שלא יודע לשחק, הוא פשוט מלך. עברתי את השלב. אוקיי, עכשיו בוא נראה. רגע, בוא נחליף איש. לא, אני אוהב את זה. אוקיי, עכשיו בוא נראה עד כמה מהר אני עובר את השלב. מי שעובר את השלב הזה יותר... מה קרה? מי שעובר את השלב הזה יותר מהר בערך מנצח. רגע. זה פעם ראשונה שדוד שלי משחק. בוא נראה אם הוא פרו, איך שאומרים בפורטנייט או נגר. טוב חברים, בבקשה תרשמו לערוץ, מתחנן. תיתנו בלייק, שמעו לי בתגובות מה אני צריך לשפר ומה לא. יודעים מה, עוד מעט נעשה עוד סרטון. כן. אל תשכחו גם ללחוץ על כפתור הפעמון, זה ייתן לכם התראות כל פעם שעולה סרטון חדש לערוץ של ליאל. ואל תשכחו, בחנוכה יש כנס פורטנייט. ליאל יהיה שם. ומלא יוטיוברים יהיו שם, נראה לי שגם אפק יהיה שם. טוב, כדאי לכם לבוא. יש כרטיסים שפשוט זה טוב. אוקיי, זה קצת קשה, אבל הצלחתי. אוקיי. הוא הצליח קודם, עכשיו... טוב, אז יאללה ביי.